פאוואן קיימת כבר 40 שנה. הערך המוסף של פאוואן, שאנחנו מה שנקרא האינובייטור של השוק, אנחנו מביאים מוצרים חדשים שגם בנצילות יותר גבוהה וגם בהרווסטינג של אנרגיה מהפאנלים, כלומר שזה מאפשר ללקוח להחזיר את ההשקעה בקצב בהרבה יותר מהיר. הקבינות הגדולות פועלות מעל מגוואט, ואנחנו יכולים להגיע למגוואט 400, 1.5, 1.4. בגלל שהמערכת שלנו היא מודולרית, כשיש תקלה באחד היחידות, אין צורך לסגור את כל הקבינה, צריך לסגור רק להוציא רק את המגירה שנפלה, וזה נותן לנו אפשרות, וללקוח, אפשרות לספק אנרגיה בצורה תמידית. האנרגיה שאנחנו מספקים בעצם מביאה הכנסה ללקוחות שלנו או לחברות חשמל, וככל שהמערכת מספקת את האנרגיה לזמן יותר ארוך או עם פחות הפסקות, אז ההשקעה וכדאיות ההשקעה הם הרבה יותר טובים. אנחנו מספר 2 בעולם היום אחרי SMA, ואנחנו גדלים יותר מהר מאשר השוק, יותר מהר מאשר המתחרים שלנו. נכון להיום אנחנו מספר 1 באיטליה, מספר 2 בגרמניה, גדלים בכל השווקים, ואנחנו מסתכלים לכיוון השווקים החדשים ביוון, בצרפת, באנגליה וגם בישראל. אנחנו רוצים להיות מספר 1 בישראל. הרגולציה היא קצת איטית מבחינת ההתפתחות, אבל אני חושב שהיא תומכת בגידול. יש לנו פרטנרים שותפים בשוק הישראלי כמו SBY וחברות אחרות שבאמצעותם אנחנו מנסים להגדיל את הנוכחות שלנו בשוק הישראלי. אני חושב שעם הניסיון שרכשנו באירופה, בארצות הברית ובאסיה, אנחנו נוכל לממש את הגידול הזה בצורה מאוד מהירה. ב-2020 יהיה בטוח זה שה-Grid Parity יתממש, כלומר שהמחיר האנרגיה שמסופק מפוטו-וולטאי ישתווה למחיר האנרגיה מסופק היום על ידי אנרגיה קונבנציונלית. בשנה שעברה סיפקנו 2.6 גיגוואט, שזה בעצם שתי תחנות אנרגיה גרעינית. כלומר, חיסלנו, או לא היה צורך להכניס שתי תחנות. כי אם אתה חושב על כמה זמן לוקח לבנות מתקן גרעיני, ואם אתה חושב על האפשרות של רעידות אדמה באיטליה, ואם אתה חושב על נושא של מה עושים עם ה-waste של המתקנים גרעיניים, כל הבעיות האלה הופכות את האנרגיה הפוטו-וולטאית בהרבה יותר כדאיות והרבה יותר כדאי. אז לדעתי אנרגיה גרעינית באיטליה אחרי צונאמי ביפן ובעיות שנוצרו שם, זה אולי לא יתממש. אולי לא יתממש.